שלום לכם שוב וברוכים הבאים לקוואטרו ישראל. היום בפינתנו סובארו קרוסטרייק 2024. בווידאו הבא אתם הולכים לשמוע חוות דעת ממי שמחזיק באוטו הזה שנתיים, יתרונות, חסרונות, עלויות תחזוקה, טיפולים, כל מה שאתם צריכים לדעת. אז ברוכים הבאים, תעשו לנו לייק ושיתוף ותירשמו לדף, הולך להיות המון סקירות רכב מעניינות. אז יאללה, בוא נתחיל. סובארו קרוסטרייק 2024, מתחילים. אז ברוכים הבאים, היום יש לנו סובארו קרוסטרייק 2024. זה למעשה הדור החדש יותר שמשווק עד היום. זה החליף את ה-XV הקודמת. למעשה זה אותו רכב, חוץ מכל העיצוב החדש. זה אותו רכב, אותם מכלולים, אותו מנוע, אותו גיר. פה למעשה שפרו את הגיר, זה כבר 8 הלוכים ולא 7 ב-CVT. יש פה טיבה רציפה. אני לא חובב גדול של הטיבות האלה, אבל ברמת העיקרון הטיבה הזאת עושה את העבודה, היא אמינה. אין איתה בעיות בכלל, ומנסים שתהיה קצת יותר חסכונית מהדור הקודם. תכף ניגע וגם בצריכת דלק באופן כללי. הם שנו פה את כל החזית, כל האחור, כל האוטו עוצב מחדש, אבל בגדול אותם מכלולים כמו הרכבים הישנים. אז למעשה זה המתכון המוכר והאמין שתמיד עובד, לא משנה אחרי כמה שנים. וזה מצוין, זה מוניטין אמינות טוב שלי שיש לסובארו. כמובן מי שקונה את הרכבים האלה מחפש אמינות, יש פה באמת שקט נפשי מהבחינה הזאת. בעיניי הוא נראה טוב, ג'יפון קלאסי כזה. למעשה זה המשפחתיות החדשות בעשור האחרון. עד לפני 10 שנים מכרו פה משפחתיות סידן. בעשור האחרון כל המודה נהייתה שהכל עובר לג'יפונים, אז למעשה זה המשפחתית החדשה. תראו, יש פה כמה יתרונות וכמה חסרונות כמי שמחזיק את האוטו הזה שנתיים. זה סוג של אמצע חיים כזה, סקירה כללית, אז שווה לכם שתדעו אם אתם שוקלים לקנות אוטו כזה. למה לצפות? קודם כל, האוטו מבחינת נוחות הוא מאוד נוח. אני מגיע מרחבים אחרים גרמניים והאוטו סופר נוח. יש פה חתך צמיג גבוה יחסית, זה 225, 60, 17 אם אני לא טועה. המון בשר, האוטו באופן כללי מקוייל על הצד היותר רך על הכביש, הוא מאוד נוח. בטח בעיר, על במפרים, נוח בשבילים, אפשר לשייט אותו בכיף, כמובן לא להגזים, כן? זה לא רכב שטח קשוח. יש פה פנסי קסנון שהראות שלהם בלילה מצוינת. עיצוב בגדול עניין של טעם, בעיניי הוא נראה טוב. טוב, בואו נראה לכם קצת מבפנים. האוטו הזה כבר בין שנתיים אצלנו. קודם כל, איכות החומרים די פשוטה למען אמת. זה לא צפוי ברכב שעלה 185,000, זה עלה לנו 185. זה הדיילי של אשתי בגדול, שהיא כל כך מבסוט עליו ולא רוצה להחליף אותו, אבל ברמת העיקרון, שנייה נניע, יש פה קודן בהתקנה מקומית, קייליס מלא. הדגם הזה זה דגם לקשורי למעשה, שהוא הכי מפואר שנמכר מהסוכנות. מסך מגע גדול, הוא שונה מגרסאות הבסיס. אז שתדעו, אם כבר אתם קונים את האוטו הזה, תקנו אותו ברמת גימור הכי גבוהה, כי זה מוסיף את המסך הגדול היפה הזה, לא מחולק, זה לא נראה טוב בעיניי. יש פה גג שמש, נחמד, וכל מיני דברים, אבזור לא יותר מדי פה. ברמת העיקרון, יש פה חימום למושבים, חימום להגה, בקרת שיוט, תפעול כל המערכת מולטימדיה, אין פה יותר מדי דברים. אתם תראו פה המון כפתורים ריקים, גם בצד הזה. הסיבה לזה כי הם פשוט הכניסו את כל האופציות לתוך המסך הגדול הזה, אז כאילו זה מסך טאץ', יש פה כל מה שצריך, כל מה שהיה פעם, כפתורים מפוזרים, הכל נמצא פה. זה פחות נוח, אבל היום כבר כולם עוברים למסכים, אין מה לעשות. ברמת העיקרון, בעיניי הלוח שעונים נראה ממש טוב, הוא אנלוגי, אני אוהב את זה. יש פה את כל המידע שצריך, צריכת דלק תראו, הוא לא הכי חסכוני, תכף אני אגיד לכם גם מה הממוצע שאנחנו עושים. בגדול, אוטו קלאסי כזה של פעם, לא מרגיש יותר מדי חדשני, או יש פה פיצ'רים ופונקציות כמו שהסינים עושים היום ברכבים, פחות. רכב טוב באופן כללי, מבחינת מרווח נוסעים למשפחה זה סביר. זה על הצד הקומפקטי יותר, זה נראה טוב. המושבים האלה מאוד מאוד נוחים דרך אגב. יש כמה דברים שאני לא אוהב, ואחרי שנתיים של שימוש אני מאוד לא אוהב אותם לצערי. קודם כל, אין פה חיישני גשם, וזה אוטו שעלה 185,000 שקל, זה לא זול. מקבלים את האבזור הזה במכוניות הרבה יותר ראשונות.
מפריע לי שאין פה זיכרונות למושב, כי זה מתכוונן חשמלית. אין פה זיכרונות, למה? כאילו אנחנו שני נהגים, כל פעם מי שעולה צריך לכוונן מחדש. מפריע לי גם כן שאין פה לחיצה אוטומטית לכל 4 החלונות, כאילו יש רק לקדמיים. זה הבזור של סוף שנות ה-2000 לדעתי, לא אמור להיות. טוב, כמה דברים בנוגע למסך עצמו. קודם כל הוא מאוד נוח לשימוש. תוך 3-4 דקות אפשר לעבור על כל התפריטים, זה לא מסובך מדי, אפשר להגיע לכל מה שצריך. יש פה, אחד היתרונות ברכבים האלה שיש פה X מוד למעשה, אפשר לעשות קיצורים, אני עשיתי קיצור למעלה כמו שאתם רואים. ה-X מוד למעשה זה בקרת משיכה וסוג של טרקשן לשטח, שמנתב את הכוח כדי להתגבר על הצלבות וכאלה. זה שימושי למי שמטייל איתו בשטח בגדול, זה כן נותן עוד איזה אקסטרה כזה. וזה עובד יפה האמת. מסך מגע פה גדול כמו שדיברנו, יש פה חיבור לאנדרואיד אוטו ואפל קרפליי מקוריים מהחברה, זה נעשה דרך חיבור פיזי. אפשר לקנות מאקספרס ואיביי וכאלה, זה חיבור אלחוטי, אבל בגדול זה דרך חוט אפשר לעשות פה. טוב, נעבור לעוד חיסרון לצערי. קודם כל, גודל התא מטען, הבגאז' הוא קטן מדי. בוא נגיד למשפחה עם ילד, זה עוד איכשהו אפשר להסתדר, אבל עם 2-3 ילדים יהיה קשה פה להכניס ציוד. לצורך דוגמה, מזוודה גדולה תיכנס אחת, 2 מזוודות אין סיכוי, מזוודה ויטרולי, זה אחרי ניסיון, בטח אם יש לכם ילדים ועגלות תינוק והכל, הולך להיות פה מאוד צפוף. זה בעיניי חתיכת חיסרון, כי רכבים לדוגמה, שהם מתחרים למעשה, לדוגמת ציית התקה וכאלה, יש להם תא מטען יותר מרווח מזה. זה אחד החסרונות לצערי שהוא די מעצבן אותי, אבל כשקניתי את האוטו עוד לא היו לי ילדים, אז בשביל לשים ציידנית כמה כיסאות ולצאת לטייל זה היה מספיק, אבל כשיש ילדים וצריך לסחוב עגלה, סלקל וכאלה, זה כבר מתחיל להיות יותר מדי צפוף. טוב חברים, אחרי שעברנו קצת על הדברים הטובים, הפחות טובים, יש פה חסרונות כמו שדיברתי בווידאו. היתרונות זה שאתם מקבלים רכב אמין, מוכח, מבחינת יכולת שטח, יש לו יכולת שטח מרשימה ביחס לג'יפון. האמת שאתם תוכלו לטייל אותו עמוק בשטח, אבל כמובן צריך לא להגזים, כן? זה לא רכב שטח קשוח עם הילוך כוח. דרך אגב, מועדון סובארו בשטח מטיילים המון, ויש להם המון כלים כאלה, אז אם אתם רוצים לצאת לשטח וליהנות ולנצל את הפוטנציאל שיש פה, בהחלט שווה לכם לבדוק איתם. בגדול יש כאלה שלוקחים, יש ערכת הגבהה לאוטו הזה, יש מיגון, אם אתם בא לכם לטייל איתו בשטח ולנצל באמת את היכולת של 4x4, תעשו לו מיגון וצמיגי שטח והגבהה ואתם תהיינו מצוין. כמובן צריך לזכור, זה לא רכב שטח קשוח, להתאפס איתו סלעים ובלגן, כי זה ישבור את האוטו וזה אוטו יחסית עדין. בכל אופן, מבחינת עלויות תחזוקה, קודם כל, 2 ראשונות מקיף עלה לי 7.5. בשנה השלישית עכשיו, בחידוש שעשיתי, זה כבר ירד ל5.5. טיפולים, צריך לעשות טיפול כל 15,000. טיפול קטן עולה סביב ה-850 בחברה, טיפול גדול זה כבר מטפס ל-1,500-1,600, זה פעם קטן, פעם גדול. מבחינת צריכת דלק, תראו, היצרן מצריר על 10, 11, 12, באמיתי זה לא מגיע לזה. אם יש לכם נסיעות הרבה בעיר, זה כבר לכיוון ה-7-8, אני בממוצע, אשתי עושה סביב ה-7.5, 8.5, כי היא נוסעת הרבה בעיר וגם יש לה הרבה עליות בדרך לעבודה, אז הממוצע צריכת דלק אצלי 7.5, 8.5, זה לא קל, זה לא פשוט, ויש הרבה רכבים שיותר חסכוניים מאלה, אבל מי שקונה את הרכבים האלה, יותר חשוב לו האמינות, היכולת שטח באמת לג'יפון, כן? זה כנראה משתלם להם בסוף. בכל אופן, עוד דברים שצריך לשים לב אליהם, זה אוטו בגדול שכיר. ביד 2 הם נמכרות במחירים ממש טובים, יש עליהם ביקוש מאוד טוב, וכנראה אוטו אחרי 5 שנים ימכר סביב ה-80-90 אלף לפי הבדיקה שעשיתי, שזה יחסית טוב לרכבים אחרים שפחות שומרים על הערך שלהם, יש לזה שוק יד שנייה מצוין באמת. ברמת העיקרון, אם יש לכם עוד שאלות על האוטו, תרשמו לי, נשמח לעזור. הטלפון שלי כאן למטה יופיע, ואני מקווה שאהבתם את הסקירה. אם יש לכם רכבים מעניינים שתרצו לי שאני אבצע עליהם סקירה, גם כן אתם מוזמנים לפנות אליי. ותירשמו לערוץ, ובעזרת השם נביא לכם עוד תוכן מצוין. אז חבר'ה, סובארו, הווידאו הזה בשבילכם.
תודה רבה שצפיתם ונתראה.